רון, יונתן, בן עוזיאל, את מידותינו ואת מחשבותינו פינו עם אדוני ומעשה ידינו כונננו. ואנחנו נמצאים פרשת בהעלותך. וידבר אדוני אל משה לאמור, אומר אל אהרון ואמרת אליו, והעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. ויעש כן אהרון, אל מול פני המנורה העלה נרותיה, כאשר ציווה אדוני את משה. אז כתוב שכאשר אהרון צריך להעלות את הנרות, צריך להעלות אותם אל מול פני המנורה. רש"י מסביר מה זה מול פני המנורה. הנר האמצעי הוא נמצא בגוף של המנורה, ושישה קנים יוצאים משני צידי המנורה. אז כל הנרות שנמצאים בקנים צריך לסדר אותם שהפתילה תהיה לכיוון הנר האמצעי. כן? אל מול נר האמצעי שאינו בקנים אלא בגוף של מנורה. אז הפתילות צריכות להיות מכוונות למרכז, לנר האמצעי. אם כן, השאלה נשאלת, אל מול פני המנורה יאירו 6 הנרות, לא 7 הנרות. אתה אומר שהנר האמצעי הוא בעצם נמצא במנורה עצמה. והשישה הקנים, כן, הם לא מהמנורה, הם יוצאים מהמנורה. והם צריכים להיות מכוונים אל מול הנר האמצעי. אז כמה נרות מאירים אל מול פני המנורה? 6. ומה כתוב בפסוק? אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. איך 7 הנרות? זאת אומרת 6 הנרות. ויעש כן אהרון. מסביר רש"י, מה זה ויעש כן אהרון? להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. מה השבח של אהרון? שהוא לא שינה. הוא עשה בדיוק כמו שהשם ציווה את משה. כאשר ציווה השם את משה. כך עשה אהרון. נו, מה יש פה לשנות? אם הוא שם את הפתילות לכיוון הנר האמצעי ומדליק את המנורה, מה יש פה לשנות? ואיזה שבח זה לאהרון? שבח של אהרון. מה אהרון? חסר דברים לשבח אותו. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. זה לא שבח על אהרון? מה זה? זה דברים, זה סתם. אתה מבין? הוא היה אוהב שלום, הוא רודף שלום כזה, אתה מבין? אבל כשהוא הדליק את הנרות, זה היה משהו. הדליק את הנרות, הדליק אותם בדיוק כמו שמשה אמר,
איזה גדלות, איזה שבח זה לאהרון. מה זה אוהב שלום ורודף שלום? מה ההבדל בין אוהב שלום לעושה שלום? יודעים? יש אחד עושה שלום, ויש אחד רודף שלום. יש אחד עושה חסד, יש אחד רודף חסד. מה ההבדל בין עושה חסד לרודף חסד, לאוהב חסד? זה שעושה חסד, כאשר בא אליו איזה עני או נזקק או איזשהו עניין שצריך לעזור, אז הוא עושה, לא יודע. אבל אם יום אחד לא יבוא אליו איזה עני או איזשהו מישהו שנצרך, לא, אז ברוך השם, היום לא צריכים. בסדר, גמור. הוא יכול לישון בשקט. זה שאוהב חסד לא יכול לישון בשקט. הוא אוהב חסד. אם לא בא עני אליו, הוא הולך לעני. הוא אוהב חסד. הוא לא יכול בלי זה. אז מה זה אוהב שלום? אהרון לא היה רק עושה שלום, אלא אוהב שלום. כמובן שאם היו באים אליו זוג והם רבים והוא עושה שלום ביניהם, ודאי. אבל גם אם לא באים אליו והוא מרגיש שיש איזו מתיחות באיזה משפחה או בין שני יהודים, יש איזשהו מתח, איזשהו... לא, הוא לא יכול לישון. הוא הולך עד קצה המחנה ומשכין שלום. זה נקרא אוהב שלום. לא רק עושה שלום, אלא אוהב את זה, אוהב. אוהב שיש שלום בין יהודים, אוהב שיש שלום בין איש לאשתו, אוהב שיש שלום בכל משפחה ומשפחה. אוהב, אוהב. אז מה ההבדל בין אוהב שלום לרודף שלום? למה צריכים לציין שהוא גם אוהב שלום וגם רודף שלום? מה זה רודף? האמת היא שהמילה רודף והמילה שלום לא הולכים ביחד. רודף זה דבר רע. שלום זה דבר טוב. מה זה רודף? שמעתם פעם על דין רודף? שמעתם על דין רודף? לא שמעתם משהו. אם אני רואה יהודי רץ אחרי חברו עם סכין להרוג אותו, ואני יכול להציל את הנרדף, אני חייב להציל את הנרדף, נכון? לא תעמוד, אז גם רעך. חייב להציל אותו. אם אני יכול להציל אותו בזה שאני אפגע ברגל של הרודף, אז אני חייב לפגוע לו ברגל. אבל אם אני לא יכול לפגוע לו ברגל, אני חייב לפגוע לו באיזה עבר יותר חשוב. מותר לי? ואם בשביל להציל את הנרדף אני צריך להרוג את הרודף, מותר לי להרוג אותו? אני חייב להרוג אותו. למה? כדי להציל את הנרדף. מה ראית שהאדם של הנרדף יותר אדום מהאדם של הרודף? שתיהם יהודים. מה אתה, מאיפה אתה יודע? אדם של מי יותר חשוב? שאתה הורג את זה בשביל להציל את זה? בין כמוך אתה הורג מישהו. כן. אומרת התורה, כיוון שהוא רודף אחרי חברו להורגו, הרודף יתיר את הדם של עצמו. למה? גם עליו יש. מה ראית שהאדם שלך יותר חשוב, יותר אדון מהאדם של זה שאתה רודף אחריו? אז בזה הוא יתיר את הדם של עצמו. לכן מותר להרוג אותו. כמובן באופן שאי אפשר אחרת. אין שום אפשרות להציל את הנרדף. והנרדף הוא גם רודף. זה נקרא דין רודף. הבנו? אז רודף, פירושו של המילה,
זה כשאחד רץ אחרי השני להציק לו, להרוג אותו. זה נקרא רודף. עד כדי כך שהבעל שם טוב הקדוש היה שואל קושיה. בגלל ההבנה של המילה רודף, אז הוא היה שואל קושיה. כתוב במשנה, כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. וכל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אני מבין, כל מי שבורח, שרודף אחרי הכבוד, אז הכבוד בורח ממנו, זה בסדר. הוא מחפש כבוד, וזה דבר מאוד לא יפה לחפש כבוד. והכבוד בורח ממנו, יפה, מגיע לו. אבל למה מי שבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו? זה למה? מה הוא עושה? עד שיש לך בן אדם שבורח מהכבוד ולא רוצה כבוד, בורח ממנו, מה הכבוד רודף אחריו? המילה רודף זה להציק לו. כבוד רודף אחריו ומציק לו. למה אתה מציק לו? תעזוב אותו. בן אדם טוב, נכון? לא מחפש כבוד, בורח מזה. למה הכבוד רודף אחריו? מה הוא רוצה ממנו? מה הוא עשה לו? מתרץ הבעל שם טוב הקדוש אומר, יש שתי אופנים של התייחסות לכבוד. או שאתה מתייחס לכבוד כאל דבר ערכי, יש ערך כזה ויש כבוד, כן? כמו שחילונים אומרים, בשביל כבוד צריך לעבוד. בשבילהם זה משהו חשוב מאוד. כבוד? כבוד זה דבר, זה משהו, לא? אני אדם עם כבוד. שיש לו כבוד לבן אדם, אתה מבין? יש לו מילה, יש לו מילה של כבוד. יש לו כבוד, אתה מבין? אבל יש אפשרות אחרת להתכנס לכבוד. מה זה הכבוד? זה כולה דמיון. זה דמיון ממש. יש בן אדם שנהנה מאוכל. בסדר, יש לזה בסיס הגיוני. כיוון שאדם צריך את האוכל, אבל בלי אוכל אדם לא יוכל להתקיים. אז לפחות כשהוא אוכל שלא טעים. אז יש איזה היגיון מאחורי העניין של תאוות אכילה. כן? יש אדם שאני יודע מה, יש לו תאווה, אבל יש לזה בסיס הגיוני, כל התאוות הם בסיס. אבל תאוות הכבוד, מה הבסיס? מה קיבלת? כשנתנו לך כבוד, מה קיבלת? מה נתן לך? מה הבסיס הטבעי לבקשת הכבוד? אין שום בסיס טבעי, זה סתם שיגעון שאין לזה שום תכלית. ובני אדם רודפים אחרי זה, ממש משוגעים. סתם, מה? עכשיו כולם קמו לכבודך, מה יש? מה קרה לך? נהיית יותר שמן? מה? מה עכשיו, מה קרה? כלום. ממש דמיון. בן אדם שמבין שכל העניין של הכבוד זה רק דמיון, אז מתי הוא מקבל כבוד? אם יבוא, נגיד, יבוא אחד מגדולי ישראל ויגיד לו, שמע, דברי תורה שאמרת הם דברים נכוחים, אולי ייכנס לו קצת כבוד בלב. אם גדול הדור אמר שהדברי תורה שלו דברים אמיתיים, אז אולי ייכנס לו קצת כבוד. אולי לא. אולי לא. ואם יבוא אליהו הנביא ויגיד לו, אשריך, איזה יום למדת כמו שצריך, אולי ייכנס לו כבוד קצת. אליהו הנביא מעריך את מה שהוא אומר. למה? כי אליהו הנביא מבין מה זה תורה. הוא יודע מה זה תורה. ואם הוא אומר לך, שמע, התורה שאתה לומד זה תורה לשמה,
יכול להיכנס לך טיפה כבוד. אבל אם קמים לך עמי ארצות, יואו, איזה דברי תורה. הם הרי לא מבינים בכלל מה זה תורה. מה הם מבינים? איך אתה תקבל כבוד מזה? מה הכבוד? הלוא הם לא מבינים מה שהם אומרים. תאר לעצמך אחד בבית משוגעים. כל פעם שהוא עובר, כל המשוגעים מצדיעים. מה? יהיה לו כבוד מזה? מה אתה אומר? הם לא יודעים מה שהם עושים. מה הם מבינים? אוי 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 אוי. אז הכבוד זה הכל דמיון. בני אדם נותנים לך כבוד. אני ראיתי מישהו שקיבל כבוד מפח אשפה. ראיתם פעם דבר כזה? כבוד מפח אשפה. אוי אוי אוי. איך? פעם שהייתי צעיר, עכשיו אני מאוד מפוגר. הייתי בחור. אז הייתי צריך משהו מהעירייה. אז ניגשתי לפקיד שצריך לטפל בעניין. ראיתי שאין אף אחד, דפקתי, פתחתי את הדלת. הוא צרח עליי, מה אתה פותח את הדלת? אתה לא רואה שאני עסוק. אני יודע שאתה עסוק. טוב, שתגמור אז אני תגיד לי. בסדר. הוא כותב, אני מציץ מהדלת לראות מתי יגמור. אני רואה אותו, גמר לכתוב, עובר על זה, לא מצא חן בעיניו. תלש את הדף, קימת אותו, התעצבן, קיפל אותו, זרק אותו, בקצה של החדר היה פח אשפה. והנייר נכנס פתיק לתוך הפח. הוא הרים את הידיים ועשה כאילו הוא קלה סל בדקה האחרונה של הסיום וניצח את מה קרה? הוא קלה בדיוק בפח. איזה אפלה ופלא. יש לו מזל שהוא לא ראה שאני רואה. פעם אחת ראיתי, אחד קיבל כבוד מכלב. איזה כבוד. הלכתי פה ברחוב, במדרכה השנייה, הלך זקן, כפוף, ממש כמו רש. זה? רב לסרי אומר, למה הזקנים הולכים כפופים? כל פעם מתכופפים יותר, עוד יותר. אומרים לאדמה, הנה אנחנו באים. הזקן הזה הולך ככה כפוף. במדרכה השנייה עבר כלב רחוב, אתה יודע, כזה עם עשרות דבוקות, עם הזנב. והוא, הזקן ראה ככה את הכלב מהזווית של העין, אז הוא עושה לו והכלב שמע וניגש אליו. הוא הזדקף. הסתכל ימינה, שמאלה. יאנו, ראיתם? קראתי לבובה. אני חושב נוסף לו עוד שנה בחיים מהכלב. איזה דבר נפלא. ממי קיבל כבוד? הכלב. הכלב שמע לו. אני הולך תדע, בטח הבנים שלו לא שומעים לו. המשפחה לא שומעים לו, אף אחד לא שומע לו. הכלב שמע לו. סוף כל סוף מישהו שומע בקולו. נהיה לו כבוד מהכלב. אז מה זה הכבוד? זה דמיון. ממש דמיון. איך הוא מדמיין לעצמו שהוא קלה סל, הוא קלה לתוך הפח. דמיון, הכל דמיון. אז באים אנשים ומכבדים. מה אתם מכבדים? מה אתם מבינים מה זה כבוד? כבוד חכמים מנחה לו. כבוד רק הקדוש ברוך הוא יכול לתת כבוד. זה כבוד. כי מכבדה יכבד, וברוזה יקלו.
זה כבוד אמיתי שהקדוש ברוך הוא מנחיל לאוהביו כבוד. אבל שבני אדם ייתנו כבוד, איזה דמיון זה. סתם. אבל הבנו, זאת אומרת הבעל שם טוב הקדוש, מי שבורח מהכבוד, סימן שהוא מבין שהכבוד זה משהו. אחרת לא צריך לברוח מזה. מה אתה בורח? אין כלום. מה אתה בורח? מי רודף אחריך? מה אתה בורח? אבל אם הוא בורח, סימן שהוא מבין שהכבוד זה משהו, וואה. אז שמכבדים אותו, אז הוא בורח. האדם שבמדרגה שחושב שהדמיון זה אמת, זה מציאות, באמת צריך לרדוף אחריו הכבוד. להציק לו. עד שיבין שזה כלום. אבל מי שמבין שהכבוד זה כלום, זה ממש דמיון, זה שום דבר, אז שבאים לכבד אותו, הוא לא מתייחס בכלל. הוא לא בורח, למה לברוח? ממה נברח? אין כלום, ממה נברח? זה כמו אחד בורח מרוח. מה אתה בורח? אין כלום. ולכן אומר הבעל שם טוב, אז המילה רודף מתאימה. למה? כי הוא טמבל זה שבורח מהכבוד. הוא מחזיק שהכבוד הוא אמת. וזה הכל דמיון. נחזור לענייננו. אהרון היה רודף שלום. זה לא מספיק אוהב שלום, רודף שלום. המילה רודף זה דבר שמציק. זה לא דבר של שלום. להפך, שלום ורודף. איך זה ביחד הולך? שלום זה שלווה, נחת, רגיעה, ורודף זה בדיוק הפוך. אז איך זה יכול להיות? מספרים שהיה אחד באנגליה, פתח גמח. לפני הרבה שנים, זמן החפץ חיים. פתח גמח. וכיוון שהוא ניהל אותו כמו שצריך. אז הגמח התפתח מאוד. ומשעה בשבוע, ונהיה כל יום. ואחר כך, כל יום כמה שעות. ואחר כך, נהיה הגמח עובד כל היום. עד שיום אחד אשתו אמרה לו, בעלי היקר, או אני או הגמח. אני לא יכולה איתו. אנשים אין להם גבול. אין להם גבול החוצפה. באמצע הלילה, 2, 3, דופקים לך בדלת. מה יש? דחוף, צריך גמח. דחוף, מה זה? אנשים ישנים. פיקוח נפש. כל אחד יש לו פיקוח נפש עם הג'נן שלו. מה זה? אין חיים. אין פרטיות, אין חיים, אין. אמרה לו, אדוני, אתה רוצה להמשיך עם הגמח? תמשיך לבד, תן לי גט. נלך. אני לא יכולה. אמר לה, צודקת. אמר, אני אעשה, זה דבר גדול מאוד, החלטה כבדה עליי, אני לא יכול להחליט לבד. צריך לשאול לאדם גדול. החליטו שישאלו את החפץ חיים. החפץ חיים גר באירופה. נסע לחפץ חיים. הגיע לרדין, שמע שחפץ חיים כבר נסע לווילנה נגיד, כן? היה לו איזה עניין להגיע לווילנה, לחזק שם את התורה. טוב, נסע לווילנה. מה מתברר לו? שהחפץ חיים מתארח אצל אחד עשיר גדול שהוא ידיד שלו. אמר איזה יופי. הידיד שלי הכניס אותי, עשה לי פרוטקציה. הגיע, ראה אלפים עומדים בתור. ראה את החבר שלו, אמר לו, תשמע, באתי מאנגליה. בסדר גמור. אני אכניס אותך לפני כולם, אבל תשמע, אל תאריך. 2 דקות, מה שצריך, וזה, כי יש, תראה כמה אנשים. אמרו לו, בסדר. הכניס אותו לחדר, חפץ חיים היה אוכל, בא מהדרך, אכל, גמר לאכול, אומר את המזמור, יש מזמור לדוד השם רואי לא יחסר, לפני ברכת המזון כדי להגיד דברי תורה על השולחן, אמר את המזמור. מגיע לפסוק האחרון של המזמור, מה כתוב שם? אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי, ישבתי בבית השם לאורך ימים. וחפץ חיים
חוזר על הפסוק, אך טוב וחסד ירדפוני? מה זה ירדפוני? ירדוף זה לא טוב. אם יגיד, אך טוב וחסד יבואוני, אך טוב וחסד ינתנו לי, בסדר, ירדפוני? מה פתאום טוב וחסד רודפים? אלא אמר חפץ חיים, יש, לפעמים נגזר על האדם גזירה, שצריכה לבוא או בגופו, או בממונו, או במשפחתו. נגזר עליו גזירה. הגזירה הזאת יכולה להתבטא בשתי אופנים. או שהוא יחולה, או שיפסיד המון ואת כל רכושו. וזה יהיה לו צער גדול, יהיה לו צער גדול. אבל זה יכול להתבטא שיבואו אנשים ויציקו לו, ויגידו לו, תעזור לנו, תעזור לנו, תעזור לנו. זה מציק, וזה מציק מאוד. אבל דוד המלך ביקש שאם מגיע לו איזה צער, שהצער יבוא על ידי אנשים שירדפו אותו ויציקו לו לעשות חסד. למה? פשוט, אם הצער יהיה מהמחלה, אז מהחול יהיה לו צער גדול, אבל אין בזה מצווה. הוא לא מרוויח כלום מזה, הוא רק מצטער בלי כלום. אבל אם אנשים רודפים אותו, שיעשה איתם חסד, הצער הזה, הצער שיש בו מצווה, אז הוא גם מרוויח מצווה. אז הצער, זה לא סתם צער, הצער היא מצווה, אז השכר שזה הוא הרבה יותר גדול. לכן ביקש דוד המלך, אך טוב וחסד ירדפוני, אם צריך לרדוף אותי, שירדפו אותי טוב וחסד כל ימי חיי. ועד בערך ברכת המזון. אז העשיר אומר לחבר שלו שבא מאנגליה, הוא אומר לו, נו, תיגש. הוא אומר לו, לא צריך. קיבלתי את התשובה. חוזר לאנגליה. לא? אז זה נקרא שזה רודף את הבן אדם. אהרון הכהן היה רודף שלום. מה זה רודף שלום? יש אחד בבני ברק שהוא מומחה גדול לשלום בית. כל כך מומחה שהתפרסם השם שלו בכל הארץ. וכולם רוצים שדווקא הוא יטפל בשלום בית שלהם. כל אחד חושב שהשלום בית שלו הוא הכי מסובך שיש, ורק הוא יכול לפתור לו את הבעיה. אז הוא לא יכול ללכת ברחוב 10 צעדים בלי שמישהו יגיד לו פיקוח נפש, אתה חייב, זה משהו, זה, מתגרשים, עומדים לזה. איי. מה אתה רוצה ממנו? הוא גם כן צריך ללמוד, הוא גם כן צריך ללכת קצת אוויר, הוא לא יכול כל היום לטפל רק בשלום בית. יש לו גם בית. ומה עם השלום בית שלו? אבל אנשים אין להם גבול. מטרידים יומם ולילה. למה? חושבים רק ממנו תבוא הישועה. יש עוד רבנים, לכו אליהם. לא, הוא יצא לו שם שהוא מומחה גדול. אהרון הכהן. ודאי שיצא לו שם שהוא מומחה גדול לשלום בית. סותר לעצמך. כולם באים אליו לשלום בית. מה עם השלום בית שלו? מטרידים. יומם ולילה. אין להם גבול. לא מעניין. הוא צריך עכשיו שלום בית? אהרון צריך לטפל בזה. אבל מה אתה רוצה מאהרון? לך לעמינדב, לך אני יודע מה, כל הצדיקים שהיו בדור, מה, רק אהרון קיים? לא כולם רוצים רק את אהרון. עד שהיה נרדף מהשלום, כן? שכבר הוא אין לו שלום. מרוב שהיה נרדף מהשלום. אז אהרון לא היה רק אוהב שלום, מחפש לעשות שלום, אוהב את זה, אלא אפילו אם השלום היה רודף אותו. רודף שלום. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. היה מוותר על העניינים הפרטיים שלו בשביל לעשות שלום עם אחרים. שלאחרים יהיה שקט, שאחרים יהיה נחת. זה נקרא רודף שלום. עכשיו תגידו לי, אמרו רבותינו
שב-40 שנה שעם ישראל הלכו במדבר, כמעט לכל הילדים שנולדו קראו אהרון. למה? בגלל שזה נולד מהשלום בית שהוא השקיע. אם הוא לא היה עושה להם שלום בית, לא היה נולד את הילד הזה, אז קראו לו אהרון. תראה לעצמך מישהו נכנס לכיתה בתלמוד תורה שם, ואומר, אהרון, כולם מסתובבים. זה לא שבח של אהרון. מה יש? זה לא שבח? אמרו רבותינו, כאשר משה רבנו נפטר, לא בכו כל עם ישראל. רק הגברים בכו, הנשים לא בכו. למה? כי לא הבינו מה הפסידו. לא מבינים מה שמשה רבנו. משה רבנו זה מלמד תורה. תורה צריך עמל בתורה. אנשים לא שייכות בזה. אז ממילא נפטר משה רבנו, בכו קצת, אבל לא. אבל כשנפטר אהרון כולם בכו. כולם, אנשים, נשים, טף, זקנים, ויבכו אותו כל ישראל. לא רק הגברים, אלא גם אנשים. למה? בגלל שאהרון היה עושה שלום עם כולם, אז כולם ידעו מה הפסידו, לכן כולם בכו. אני אם הייתי רוצה להגיד מלמד שבחו של אהרון, הייתי אומר לכל הילדים קראו אהרון, תבין למה. מספיק, אין שבח יותר גדול מזה. והנה מה רש"י אומר, אתה יודע מה השבח של אהרון? שהוא לא שינה ממה שמשה רבנו אמר. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה אל נרותיה כאשר ציווה השם את משה. זה השבח שלו. מה זה זה? מי עושה דברים כאלה? במקום להגיד היה, מה זה? החזיק את כל עם ישראל, טיפל בכל עם ישראל, ממש עשה שלום בין כולם. אבל זה אתה, הוא הדליק את הנרות כמו שצריך. וואי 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 וואי. מה אתם אומרים? אלוף העולם במרוץ מכוניות, זה נהג טוב או לא? הוא יודע לנהוג או לא? אלוף העולם במרוץ מכוניות, יודע לנהוג או לא? כן. יודע לנהוג. בא, נותנים לו פרס. מה הפרס שנותנים לו? שהוא יודע להכניס את המפתח לידית של הדלת. הוא מכניס בצורה. זה חבל על הזמן. זה הנהג הכי טוב. הוא יודע להכניס את המפתח לידית של הדלת. הייתם איזה נהג אלוף, אלוף האלופים. מה קרה לכם? אהרון הכהן. מה זה השבח שלו שהוא יודע להדליק את הנרות? אלא מוריי ורבותיי, תשמעו דבר נפלא מאוד, הפלא ופלא. או מה עשה אהרון? מה השבח של אהרון? יש מדרש שוחר טוב על תהילים, על הפרק הראשון בתהילים, כתוב שם, לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. אז אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אומר לרשעים, אני בראתי את העולם, שנאמר ויהי כן. אתם אומרים לא כן? חייכם, על כן לא יקומו רשעים במשפט. שמעתם איזה ויכוח? הקדוש ברוך הוא אומר, אני בראתי את העולם, אמרתי ויהי כן. אתם רשעים כמוכם אומרים לא כן? חייכם, על כן לא יקומו רשעים במשפט. אתם לא יהיה לכם תקומה במשפט. זה הוויכוח בין הרשעים לקדוש ברוך הוא. כשהרשעים אומרים לא כן, הוא אומר להם כן, והוא אומר לא כן. הוא אומר ויהי כן, והם אומרים לא כן. זה
רשעים עושים את כל תועבות ליבם, עושים את כל העבירות שבתורה. זה הוויכוח שלהם עם הקדוש ברוך הוא. אם כן או לא כן? מה קורה פה? הסביר האדמו"ר הקדוש רבי אדם, זה היה בתקופה שלפני הבעל שם טוב. אז הוא הסביר דבר נפלא. הוא אומר, תראה, בכל מעשה בראשית שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, על כל דבר שהוא ברא הוא אמר, ויהי כן. אמר, יהי רקיע, ויהי כן. יהי את התשער אצדה שעשב עזרי עזרה למינו, ויהי כן. יהיו מאורות ברכי השמיים לעיר ביום ולילה, ויהי כן. למה צריך להגיד ויהי כן? מה העניין במילים האלה? אלא, דבר השם זה דבר כמו שהשם אין סוף, דבריו אין סוף. אז שהוא אומר דבר, זה מתפשט לאין סוף. אם זה יתפשט לאין סוף, זה לא יוכל לשמש כלום בעולם. כי שוב פעם זה יהיה אין סוף. חייבים לעצור את זה, כדי שזה יהיה מוגבל, ויהיה לזה שימוש. כן? למשל, ברק. אתם יודעים שברק יכול להפיל מטוס, נכון? ברק זה עוצמה אדירה. אומרים שאם היה אפשר לכלוא את הברק בתוך בטריה, היה אפשר עם הבטריה הזאת להאיר את תל אביב במשך שבוע ימים. איזה עוצמה יש לברק אחד. נו, אם יש לו כזה עוצמה, אתה רואה בחורף ברקים. איפה כל הכוח הזה הולך? כיוון שאין כלי שמחזיק אותו, אז הוא מתפשט, ונהנה. אז אין לו כלום, אין לו שום אפקט. ככה דבר השם, עוצמה אדירה, אין סופית. אם לא יהיה איזה כלי קיבול שיכול להגביל את אותו כוח, לא יהיה לו שום שימוש. לכן על כל דבר שהקדוש ברוך הוא ברא אמר ויהי כן. מה זה כן? מלשון קונן, בסיס. שיהיה לו איזה בסיס, שיהיה לו קיום בעולם. אבל על דבר אחד לא אמר הקדוש ברוך הוא ויהי כן. בראשית ברא אלוקים את השמיים את הארץ, ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור. לא כתוב ויהי כן, כתוב ויהי אור. למה לא כתוב ויהי כן? אלא אומרים רבותינו שאותו האור שברא הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם לא נשאר לנו עד היום, אלא האור הזה היה 3 ימים עד יום הרביעי. אז 3 ימים עד יום הרביעי, 12 שעות זה יום, 12 שעות זה לילה, נכון? ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. אז כמה זמן שימש האור הזה בעולם? 12 ועוד 12 ועוד 12, 36 שעות. אז האור שימש בעולם 36 שעות. אבל אחר כך איפה הוא? גנז אותו הקדוש ברוך הוא. למה גנז אותו הקדוש ברוך הוא? אומר, מפני שהוא צפה במעשיהם של רשעים, ואמר, אם ישאיר את האור הזה בעולם, אוי ואבוי, הרשעים ישתמשו בו ועשו נזקים גדולים. למה? כי האור הזה אפשר לראות בו מסוף העולם ועד סופו. האור הגנוז אפשר לראות מסוף העולם ועד סופו. אז הרשעים, אם היו רואים עם האור הגנוז, דבר ראשון, הם מסתכלים מה הספרות של הכספת של השכן. מה? לא כדאי להשאיר את האור הזה בעולם. לכן גנז אותו הקדוש ברוך הוא. גנז אותו. למי גנז אותו? לצדיקים. עכשיו בא אהרון הכהן ועשה דבר נפלא. כשהוא הדליק את המנורה, הדליק אותה בשלמות כזאת, עד שהמנורה נעשתה בסיס לאור הגנוז. מה הפירוש? הלוא הקדוש ברוך הוא שברא את העולם לא ברא בסיס לאור הגנוז, נכון? לא כתוב ויהי כן.
כתוב ויור. וכיוון שלא כתוב וייחן, לכן האור הזה נעלם. אין לו בסיס. נגנז. בא אהרון הכהן וביסס את הכאן לאור הגנוז. והדליקו את הנרות של המנורה. לכן כתוב ויעש כן אהרון. מה זה כן? אותו כן שהיה חסר במעשה בראשית. אותו כונן שהיה חסר במעשה בראשית, עשה אהרון הכהן במנורה. ולכן בזכות אהרון הכהן זכו בניו הכהנים לנצח את היווני, והדליקו את הנרות במנורה ודלקו 8 ימים, נכון? במקום שהדלקו יום אחד, דלקו 8 ימים. אז מה עשו הכהנים? עשו לכבוד את חג החנוכה, נכון? חנוכה זה זכר לנס שהיה בימי החשמונאים, שהנרות דלקו 8 ימים. לכן מדליקים חנוכיה עם 8 נרות. עכשיו, כמה נרות מדליקים בחנוכה ביחד, חוץ מהשמש? 8 ועוד 7 ועוד 6 ועוד 5 ועוד 4 ועוד 3 ועוד 2 ועוד 1. כמה? 36 נרות. כמה זמן העיר האור הגנוז בבריאת העולם? 36 שעות. אז אהרון הצליח להכניס במנורה את הבסיס לאור הגנוז, ואז נשאר לעם ישראל לנצח כל העניין של האור הגנוז בנרות האלה של חנוכה, בנרות של המנורה. זה הפלא ופלא. עכשיו אני מבין איזה שבח יש לאהרון הכהן. מה השבח? כל הצדיקים הם זוכים לאור הגנוז, אבל בלי בסיס. צדיק רואה באור הגנוז, אבל הוא לא יכול לתת לך לראות ביחד. הוא אומר לך בוא חמודי, בוא תסתכל, בוא תראה. אתה רוצה לראות את סוף העולם? בוא תראה. הוא לא יכול. הוא רואה, אבל הוא לא יכול לתת לך. אהרון הכהן הצליח לבסס את האור הגנוז בתוך הנרות של המנורה, עד שכל יהודי הכי פשוט יכול לראות באור הגנוז. מאיר עליו האור הגנוז. אוי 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 אוי. אז תראו, יש הרבה חגים לעם ישראל. חג סוכות, חג פסח, שבועות. אתה רואה? מי שהוא יותר מתקרב לתורה, אז הוא עושה את החגים כמו שצריך. אבל מישהו רחוק. לא ראיתי בראש השנה כל כך את הרחוקים מתפעלים מראש השנה. אולי עושים תפוח בדבש, משהו. אבל לא ראיתי בשבועות את אלה שרחוקים מהתורה, לא ישנים כל הלילה ולומדים תורה. לא ראיתי. אבל בחנוכה, אתה רואה אפילו החילונים הכי גמורים. גמורים לגמרי. חנוכה. חנוכה עושה. חנוכה מדליקים נרות. הם אפילו שרים שירים חילוניים בחנוכה. שמיוחדים לחנוכה. איזה דברים, הפלא ופלא. שירים של כוחי ועוצם ידי, שזה בדיוק הפך החנוכה, שרים לכבוד חנוכה. אז מה? למה חנוכה תפס אצל החילונים כל כך חזק? זה בזכות אהרון. שאהרון הצליח להכניס בנשמות של עם ישראל את האור הגנוז. היה עסקן אהרון אל מול פני המנורה העלה נרותיה כאשר ציווה השם את מוישה. הצליח אהרון הכהן לעשות שהנשמות של עם ישראל יהיו בצורה כזאת שלא יידח ממנו נידח. זאת אומרת שהאור הגנוז הזה, האור האלוקי שבתוך הנשמה של כל יהודי, לעולם לעולם, אפילו יהיה בטומאה הכי עמוקה שיש, תמיד ימשיך להבהב שם האור הזה. ימשיך. יכול להתפרץ עוד פעם ולהאיר מחדש. זה בזכות הארון. זה אף למפלא. עכשיו נבין מה הקדוש ברוך הוא מתווכח עם הרשעים.
מה אמרנו? הקדוש ברוך הוא אומר, אני בראתי את העולם, שנאמר ויהי כן. ואתם אומרים לא כן? חייכם, על כן לא יקומו רשעים במשפט. מה הוויכוח? שרח ובפלא. האמת היא שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשלמות. כל דבר בשלמות. שם אוויר כמה שצריך, מים כמה שצריך, אפר כמה שצריך, צמחים כמה שצריך. הכל נתן בשפע, הכל בשלמות. שמיים, רקיעים, כוכבים, שם, הכל בשלמות. דבר אחד הוא לא נתן בשלמות. את האור הזה. הוא לא נתן בשלמות. למה הוא לא נתן בשלמות? בגלל הרשעים. דוגמה לדבר. פעם מישהו שאל, איך כתוב שהקדוש ברוך הוא כרת ברית עם נוח? מה הברית שהוא כרת עם נוח? את קשתי נתתי בענן. את קשתי נתתי בענן. מה זה קשתי נתתי בענן? מה זה קשת? קשת זה שבירה של קרני השמש. מה זה קשת? אתה רוצה שאני אעשה לך קשת על השולחן? תביא לי טיפת מים, אני אשים את זה מול הנר, ואתה תראה על השולחן קשת. למה? כי שבירת קרני האור יוצרת את הצבעים של הקשת. האור מכיל בתוכו את כל הצבעים האלה. הוא לא נשבר, הוא הולך ישר. ורגע שתובר אותו עם איזה טיפת מים, נהיה קשת. כשיש עננים, אז יש מלא טיפות מים. אז קרני השמש נשברות בטיפות המים, ונהיה קשת. מה, קשתי נתתי בענן? מה זה הדבר הזה? אם כל אחד יכול לעשות קשת בבית, איך אומר הקדוש ברוך הוא? כי הוא שם את הקשת בענן. אז הרמב"ן על התורה אומר דבר מדהים. אומר, עד דור המבול ידוע שהבני אדם היה להם חיים הרבה יותר קלים מאשר אחרי דור המבול. לפני דור המבול, האדם היה זורע פעם בחיים וקוצר כל החיים. לא צריך לזרוע פעמיים. למה? כי האור שהיה מאיר לפני המבול היה בצורה כזאת שלא ניתן לשבירה בכלל. הוא היה מרוכז כל כך שלא ניתן לשבירה. עכשיו, כשזה היה בא בריכוז כזה גדול, א', אנשים היו גדלים בצורה גדולה מאוד, היבולים לא היו מפסיקים, כי כל הזמן היה האור הזה, אור נפלא, שהיה מגדל אותם בצורה אדירה, אז לא היה צריך לזרוע פעמיים. אבל ראה הקדוש ברוך הוא שבני אדם הרשיעו כל כך בדור המבול, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני אמשיך לתת להם את האור הזה, אז הם ירשיעו עוד יותר. אי אפשר, הם לא עומדים בזה. צריכים לתת להם חיים קצת יותר קשים, שהם יתמודדו עם החיים הקשים, יפסיקו לעשות עבירות. לא כל היום יהיה להם פנוי לעשות עבירות. לכן הקדוש ברוך הוא גרם שמהמבול והלאה האור הזה יוכל להישבר, וזה הקשת בענן. הבנתם? לפני המבול לא היה קשת, למה? כי האור היה בלתי שביר. אחרי המבול נוצר העניין הזה שהאור יישבר. ככה הקדוש ברוך הוא ראה שאם הוא ישאיר את האור הראשון שברא בעולם, שרואים בו מסוף העולם ועד סופו, ישאיר אותו בעולם, הרשעים לא יעמדו בזה. זה בלתי אפשרי בשבילם. הם לא יצליחו, לא יעמדו בזה. אז מה אמר הקדוש ברוך הוא? אני אגנוז אותו לצדיקים, שהצדיקים יוכלו להשתמש בו. אם הרשעים ישתמשו בו באופן טבעי, בלי להשתדל, בלי לעמול, זה יהיה רע בשבילם. הם יעשו בו שחיתויות הרבה יותר גדולות ממה שהם עושים בלי האור הזה. אבל יש לו תביעה. הוא בא לרשעים ואומר, אני אמרתי ויהי כן. נו, מה אתם אומרים? מה הוא מצפה הקדוש ברוך הוא שיגידו? שגם הם יגידו ויהי כן. מה ויהי כן? אנחנו נעשה כונן לאור הגנוז. כי זה הדבר היחיד שהשארת לנו. כל העולם בראת בשלמות.
רק את האור הזה לא נתת לנו בשלמות. מי צריך להביא את האור הזה בשלמות? אנחנו. זה התפקיד שלנו. אבל מה אומרים הרשעים? לא כן הרשעים. לא כן, לא. אתה בורא עולם, תברא את העולם. אנחנו לא בוראים, לא רוצים, לא כן הרשעים. מה העניין? העניין אומר הקדוש ברוך הוא, כל זמן שאתם רשעים, אי אפשר שיאיר לכם האור הגנוז. ואני כן בראתי את האור הזה, אני רוצה שהוא יאיר. לא בראתי אותו בחינם, בראתי אותו כדי שהוא כן יאיר. אבל אתם מפריעים, אתם לא נותנים לאור הזה להאיר. תנו לו להאיר. איך ניתן לו להאיר? יש לנו מידות רעות, יש לנו תאוות, יש לנו כל מיני מעשים רעים. איך ניתן לו להאיר? תפסיקו. תרפו. תצאו מהאגוצנטריות שלכם. תתחילו להאיר באור הגנוז. ומה הם אומרים? לא כן. לא כן. זה לא תפקיד שלנו. לא כן? בסדר, יש עוד משפט. על כן, לא יקומו רשעים במשפט. על זה שהם לא עשו את הכן, הם לא תקנו את הקונן, הם לא עשו בעצמם, את עצמם להיות קונן לאור הגנוז, לא יקומו רשעים במשפט. לא יהיה להם תקומה במשפט. מה צריכים לעשות הרשעים? להבין את היסוד הגדול הזה של בריאת העולם. שכל אדם ואדם צריך להיות בסיס לאור הגנוז. מה שאהרון הכהן עשה, ביסס את האור הגנוז באור של המנורה, זה דבר שהוא ממש אף לפלא. הוא ביסס קונן מחוץ לו, לא שהוא היה בסיס לאור הגנוז. כל צדיק הוא בסיס לאור הגנוז. אבל אהרון זכה לבסס את האור הגנוז במנורה, שאפילו אחרי שהוא ייפטר, עדיין יהיה הבסיס לאור הגנוז הזה במנורה, וכל אחד יוכל ליהנות ממנו, להשתמש בו. הדליק את האור הגנוז בנשמות של עם ישראל, רומם את הנשמות של עם ישראל, העלה נרותיה, כי הנרות של המנורה מרמזים על 7 האבות, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. והאבות, מה זה האבות? התולדות שלהם מזה? זה הנשמות של עם ישראל. אז הנשמות של עם ישראל הם מרומזים בנרות של המנורה. בא אהרון והעלה את הנרות. לאיפה העלה אותם? למקום ששם שורר האור הגנוז. זאת אומרת, כל הנשמות של עם ישראל התרוממו. עכשיו נבין למה אומר יאירו 7 הנרות. אני צריך להגיד יאירו 6 הנרות. אם כל הנרות מכוונים כנגד הנר האמצעי, אז כולם מכוונים אל מול פני המנורה. והנר האמצעי, מה? אמרו רבותינו, למה הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות מנורה במשכן? שולחן, אני מבין. מזבח, אני מבין. ארון הקודש. מנורה למה? וכי הוא זקוק לאורה? 40 שנה שעם ישראל הלכו במדבר. מי יאיר להם? היו הולכים לאורו של הקדוש ברוך הוא. העמוד שהולך לפניהם. יומם להאיר להם את הדרך. אז הקדוש ברוך הוא מאיר לעם ישראל. והוא צריך את האור של המנורה במשכן. למה ציווה השם לשים מנורה במשכן? אומרים רבותינו, לכן מדליקים את הנרות אל מול פני המנורה. כן? לא מדליקים את הנרות מחוץ לפני המנורה, שזה יאיר את המקום. לא, אל מול פני המנורה, שכל האור יהיה מרוכז אל המרכז, אל מול פני המנורה. אומר לך שאין הקדוש ברוך הוא צריך לאורה של המנורה, אלא זה בא לעניין אחר לגמרי, שהנרות באים להאיר את פני המנורה. זאת אומרת שעם ישראל, שזה הנשמות שלהם מרומזים בנרות של המנורה, נר השם נשמת אדם חופש כל חדרי בטן. אז כיוון שהנשמות של עם ישראל מרומזים במנורה, הנרות של המנורה נועדו להאיר את הנשמות של עם ישראל. אז מה עשה אהרון הכהן?
האיר את הנשמות של עם ישראל באור הגנוז הזה. זה אף לבפלא. עכשיו, זה לא קשה להשיג את האור הגנוז. לפני שהארון ביסס את האור הגנוז בתוך המציאות של הבריאה, באמת היה קשה מאוד להשיג את האור הגנוז. כל צדיק היה צריך להכין את עצמו בצורה מצוינת כדי שיעיר בו האור הגנוז. אבל עכשיו שלכל אחד ואחד, אפילו הפשוט שבפשוטים, יש את האור הגנוז, רק בכוח, צריך רק להוציא אותו לפועל. זה הרבה יותר קל. איך הצליח אהרון הכהן להאיר את כל הנשמות של עם ישראל? איך? כולם העירו באור הזה. כולם. זה מכוח שאהרון היה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אם אהרון לא היה מוסר את נפשו באהבת ישראל, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, הוא לא היה מצליח להאיר את הנשמות שלהם. למה? כי אם יש איזה מחסום בינו לבין אדם אחר, הוא לא יכול להאיר לו. הוא לא יכול. האדם צריך, בשביל שהשני יוכל לזכות טיפה לאור, צריך שלא יהיה שום מחיצה בינו לבינו. שירגיש, אוהב אותו בלב ונפש. אז יורדים כל המחיצות. הרב שכטר, זה הצדיק, שהוא מרצה בערכים. אז הוא סיפר פעם שהוא היה בגליל. נסע. והנה הוא היה באיזה צומת, שלט גדול. כתוב שמה, אני יודע, איזשהו אירוע או איזשהו מחירה, זה, בשבת. בגדול, בשבת. כל כך כאב לו, עצר את האוטו, ירד, תלש את השלט הזה, תלש אותו, על הבחתו בדיוק עבר שם קיבוצניק, קיבוצניק, אמרו אותו, מה אתה עושה? מה זה שלך? אתה לא מתבייש? מה אתה מוריד את זה? יאללה, איזה כעס. מה זה הדתיים האלה ככה מתנהגים? מה זה צריך להיות? מה זה רכוש של בן אדם? מה אתה מזיק? אז הרב שכטר מסתכל עליו ואומר, התחלתי לחייך מאוזן לאוזן. ואני מבסוט. הוא עוד יותר מתעצבן. מה אתה מחייך? אז הוא אומר לו, אני אסביר לך מה אני מחייך. אני רואה אותך עכשיו עם פירות כמוני, עם זקן כמוני, ועם מעיל ארוך, איי. אבל אתה לא תהיה כמוני. אתה תהיה יותר ממני. הוא מנסה עכשיו להתנפח עוד פעם, הוא לא יכול. אבל אתה תהיה יותר ממני, אתה יודע למה? הוא אומר, אני בחיים שלי כמה עבירות עשיתי? קצת. כשאני אחזור בתשובה עליהם, כמה מצוות יהיה לי? קצת. אבל אתה כל כך הרבה עבירות עשית. אתה יודע אם אתה חוזר בתשובה, מיליונים מצוות יהיה לך על המקום, אתה תעבור אותי והרבה. איי. אבל זה צריך להיאמר מתוך הלב, זה לא משחק מילים. באמת, הוא רואה אותו ככה, הוא אומר, אני רואה אותך כבר איך אתה יותר ממני, אני רואה אותך איך אתה יותר ממני. איי. וכשאין מחיצות, אז זה יכול להתקבל. מה שאתה אומר, מה שאתה עושה, מה שאתה חושב, אז זה יכול להעיר לשני. האדם נועד כדי להעיר. כן, זה כל התפקיד של האדם. אור הגנוז. מה זה אור הגנוז? שהאדם כל כך טוב לו, כל כך התורה מהירה לו, כל כך עושה לו נחת בחיים, שכל מי שבסביבתו או שלא בסביבתו מושפע מזה, מרגיש. זה האמת, ככה צריך להיות, ככה צריך לעשות. רודף אחרי זה. זה העניין של אהרון הכהן. מרוב אהבת ישראל שהיה לו,
שהוא הדליק את הנרות, כל הנשמות של עם ישראל הצטרפו. זה הפלא ופלא. אז פה לא הפכנו את הדבר הקטן הזה של הדליק את הנרות כמו שציווה השם לדבר, אני יודע מה, זה השבח של אהרון. לא, השבח של אהרון הוא אוהב את הבריות, הוא מקרבן לתורה וכל מה שנאמר עליו, ובזכות זה הוא הצליח להדליק את הנרות בצורה כזאת, כן? ולמד שלא שינה אהרון. מה לא שינה? לא שינה בין יהודי ליהודי. אין הבדל. יהודי הכי פחות, יהודי הכי גדול, כולם מאיר להם האור הגנוז בשווה. בשווה. כולם קרובים בשווה. כולם מאירים בשווה. אני אומר, אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות, לא 6 הנרות. לא כאילו יש נר אחד שהוא יותר מכובד ונר אחד הוא זה, וה6 הנותרים הם רק באים ככה מהצד. גם אם הנרות האלה באים רק מהקנה ולא מגוף המנורה, אבל כולם מאירים בשווה. כל 7 הנרות. למה? כי זה הנרות האלה מרמזים לנשמות של עם ישראל. ולכן, זה מעשה המנורה, זה מה שהוא אומר, ויעשה. העלה נרודה כאשר ציווה השם את מוישה. כאשר ציווה השם את מוישה. יש אדם שיודע לכוון בעשיית המצווה. לכוון, מה שכתוב, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שציוונו. כן? ויש אדם שיודע לכוון לא רק את הפשט של המצווה, אלא את הסוד של המצווה. מה שמקובלים, על פי האריזה, על פי הרשש, נכונים, זה כוונות, איזה כוונות. אבל גם אלה המכוונים לא מגיעים לרמה של הכוונות שהיה מכוון רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, הכוונות כאלה הם בכלל אין על מה לדבר. וגם רבי שמעון בר יוחאי, כוונות שהוא היה ידע לכוון לא מגיעים לכוונות שמשה רבנו היה מכוון בעשיית המצווה. כוונות, מי יכול לכוון לדעת משה רבנו? אבל גם משה רבנו לא יכול לכוון את מה שהקדוש ברוך הוא התכוון כשהוא אמר את המצווה. כן? כשהקדוש ברוך הוא אמר את המצווה, זה כבר, זה מעבר למה שיצור אנוש מסוגל לכוון. אז מה עושים? צריך לקיים את המצווה כמו מי? כמו זה של הפשט? כמו זה של הסוד? כמו רבי שמעון? כמו משה רבנו או כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה? אז איך מגיעים לזה? אם אני לא יודע לכוון את הפשט, אני יכול לכוון מה שהקדוש ברוך הוא ציווה? משה. איך אפשר? ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה איננו דורה כאשר ציווה השם את מוישה. לא כמו הכוונות של מוישה, כאשר ציווה השם את מוישה. איך עושים דבר כזה? כאשר אדם מדליק את הנרות בביטול עצמי גמור ומוחלט, שהוא עין ואפס, רק מצוות השם קיימת, כן? ומכוח אהבת ישראל העצומה שיש לו, שהוא כלול עם כל הנשמות של עם ישראל, אז הוא זוכה למה שהשם כיוון. אבל בשביל לא יודע מה הוא מכוון. אבל הוא יודע שהוא עושה בלי שום עניין עצמי. אין פה כלום ממנו. רק, אך ורק, כאשר ציווה השם. עשיתי את מצוותך כאשר ציוויתני. זהו. לא יודע שום דבר. זה יכול להגיע לזה. אבל בשביל להגיע לזה, טוב, צריכים לדעת גם את הכוונות של הפשט, ושל הסוד, ושל הארי הקדוש, ושל רבי שמעון בר יוחאי, ושל משה רבנו, ואז אתה אומר, די, עד כאן, אני מפה לא יודע כלום. מפה אני כלום. אני מדליק כמאמרה. כל העושה מצווה כמאמרה. זה העניין של אהרון הכהן. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.
ולאגמון מלכות שמיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. מי שבירך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף ודוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ונשיהם ובניהם ותלמידיהם וכל אשר להם מלכה דעלמא, הוא יברך יתרון ויזכה יתרון ובקלצלות תכון ויתבר כל בית איש וזבול מכל שרה ועקתה ונברא אדוני בסעדכם כן בעדכם ושוקת שלמה עליכם וידע בינינו ביניכם אהבה ואחווה שלום ורעות ויסלק שנאת חינם מביניכם וישבור לגויים מעל צוואריכם ויקיים בכם מקרא שכתוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1000 פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם וכן יהי רצון ונאמר אמן. הנר של יונתן בן עוזיאל 52. 52 5 פעמים חי. שוהדה 96. כמה זה? 90? 90. נו, 90 זכה. מי שברך אבותינו אברהם יצחק יעקב ושלמה יברך את שמעון בן עליזה. רחמנא לנו יפתח לו הקדוש ברוך הוא שערי שמיים, הצלחה, עשה טובה, שפע של בריאות איתנה, תן לו הקדוש ברוך הוא נחת מכל משפחתו, זכות יונתן בן עוזיאל תגן עליו 1000 המגן, כן יהי רצון ונאמר אמן. הנר השני של יונתן בן עוזיאל 52 60 100 זכה. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ושלמה יברך את
את אחותי אורה בת עליזה. אורה בת עליזה. אין הרפנה להגן בידיה, הקדוש ברוך הוא אין לה את כל כאילו דיבה לטובה לברכה. זכות יונתן בן עוזיאל זקן על כל המשפחה. עם זיווג הגון. והצלחה והקמת בית נאמן בישראל. וללכת בדרכים טובות ישרות ומתוקנות לעבודתו יתברך. ונעשה טובה. כן יהי רצון ונאמר אמן. עונג שבת. עונג שבת. יש לך עוד דיסקים? יש לך עוד דיסקים? אבא, הולכים? אבא, אבא. יש גם צילת ערבית. מי רוצה להשתתף בעונג שבת? יאללה, גברת. השתתפתם את הבית כנסת כל היום. מה אני אעשה? אתה תסגור? בסדר. אם אתה לא תסגור, הם באו ב4 בבוקר, אמרו כל הבית כנסת פתוח בין אף אחד. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יאמר להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אדם יתגדל שמי אמר, אמרתי ורק נראה ביהודים עובדי בעצמם ולקנים יקנה נפש יחד, וחי יכול וגם יכול וחי יכול בית ישראל. מגלה וזמן גאים ומואמים. מדבר וזומה ותעשה ותעדה ותעלה ותעלה השמד את קודשה בריחו נעידה מן כל ברכתה של הקדוש מלאתם נחמתה תמירן בעלמה ואימו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון להציל וראית הקדוש של דיברתה תתת בכל אתר ואתר ואילן העולון ולכון חינם ונזכר ברחמים מלכותם מרש מיה והרב ואימו אמן יש ולמה רבה מן שמיה חיים וזומה ושבח ולחמה ושדבר רפואה וכולה וחזיקה וחברה ורבץ רצלת לנו עולמו ישראל ואימו אמן חוסר שלום ממרומה ורחמה ושלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימו אמן תפילת ערבית